אני רוצה לסיים את הערב אזכרה, ערב עיון המיוחד הזה שחווינו דרך הזום. ראשית, להודות למשפחה, להודות להנהלת יד הרב ניסים על העזרה שמגישו לנו למערכת החינוך הדתי, להפעלת הדמות המופלאה המיוחדת של הרב ניסים בשנה הנוכחית. לצערנו, הפעילות נגדעה בשיאה, ממש לפני שבוע חמד, אחרי פורים. רוב בתי הספר הספיקו, אולי לא כולם, ועוד חזון למועד להשלים. תודה גדולה, ומקווים שרביתם נחת מהפעילות שעשינו. אני מסיים רק להזכיר שבמוצאי תשעה באב, אנחנו נכנסים לשנת ה-40 לפטירתו של הרב ניסים, אנחנו נמצאים בשנת ה-100 לרבנות הראשית, והרב ניסים היה מהבולטים, מבין ה-16 הרבנים, והנהלה מתכננת אירועים שונים לשנת ה-40, ועוד חזון למועד, נשמע על כך בהמשך. תודה רבה לכל הצופים, לאלה שהיו איתנו, אלה ממחכים, אלה שהיו כאן, ונקווה שבעזרת השם, מחר לא צריך לצום, אולי בית המקדש ייבנה, ואם לא, אז נזכה במהרה בימינו, לביאת גואל צדק, לבניין אריאל, במהרה בימינו, אמן ואמן, בריאות טובה, עלו והצליחו, ערב טוב, לילה טוב, ותודה לכולם.